שלום צופים יקרים, אנחנו בערוץ של הגרפולוגיה המדעית הישראלית, והיום יש לי אורחת מיוחדת. בטח הגרפולוגים המנוסים, המקצועיים מכירים אותה, ואני גם מכירה אותה שנים, אבל יש כאלה שבטח לא יודעים כלום. מיכל נפתלי, והיא הגרפולוגית, מהגרפולוגים הוותיקים בארץ, וקצת יותר לעומק נדבר איתה על זה. היא מנהלת את מכון נפתלי. שלום. שלום. היי. אמרתי בקצרה, אבל אני רוצה לבקש ממך להוסיף משהו שאנשים שלא מכירים אותך בכלל, יהיה להם מעניין ומסקרן אולי לדעת. טוב, כשהייתי בת 25, לפני 200 שנה, בא אבא שלי ואמר, אני רוצה להעביר לך את הגרפולוגיה, ללמד אותך, כי אני לא רוצה שאיתי תמות חוכמה. נתן לי את הספר של רודה ויזר, תקראי את זה ואני אמשיך מפה הלאה. כן. וזאת הייתה אחת ההחלטות החשובות והדרמטיות שעשיתי בחיים, שהסכמתי. ואני התחלתי ללמוד, לא היה אז בית ספר, אני ישבתי לידו, הסתכלתי איך הוא מנתח, ואחרי 3 שנים הוא אומר, אוקיי, אני נוסע לכנס, ואת מה יש תטבסטה. זה היה מפחיד מוות, כי אני הייתי פעם ראשונה שהייתי צריכה לעשות לבד את כל הרחבות הדעת, ובאמת היה מקרה, שהגיע אליי מנהל כוח אדם, ואני אמרתי לו, אתה יודע מה? אנחנו מחכים שאבי יחזור, אני לא לגמרי בטוחה בממצאים, ובגלל התשובה הזאת, הוא החליט לעבוד איתי. אני שכחתי להגיד שאת בעצם חברה באגודה המדעית לגרפולוגיה מדעית בארץ, ואם כבר מדברים על זה, עוד ממש לא הרבה זמן אנחנו נהיה ביובל 50 שנה להקמת האגודה, והפתעה, האבא שלך הוא זה שייסד את האגודה. האם תוכלי קצת לפרט יותר שאנחנו, איך הוא עשה את זה, מה היה החזון שלו, אולי הייתה לו מטרה מסוימת, משהו שאולי לא כל אחד יודע. טוב, היו בתקופה הזאת, בשנות ה-70, לא מעט אנשים שהציגו את עצמם כגרפולוגים, והם בעצם לא קיבלו הכשרה כדת וכדין. וזה הפעיל אותו, זאת הייתה המוטיבציה בעצם לעשות, שהקהל יוכל לעשות הבחנה בין אנשים שהם חברים באגודה, לבין אנשים שהם בעצם מציגים את עצמם גרפולוגים, אבל בעצם אין להם הכשרה. הבעיה היא שלא הייתה, לא היה, ועד היום אין חוק גרפולוגים, כמו שיש פסיכולוגים, ולכן בעצם כל אחד יכול להציג את עצמו כגרפולוג מקצועי, ואין חוק שימנע ממנו. והיו כל מיני אנשים בתקופה הזאת, בעצם עד היום, עד היום, עד היום, מאות אנשים. אז זהו, ואין לנו, הוא ניסה, כי היה לו קשר עם שולמית אלוני בזמנו, אבל זה לא צלח, זה לא, אז זה בעצם אני, הייתה כן, המטרה. אני יודעת שזה נושא כזה קצת קשה, כי אנחנו צריכים אנשים או כלים איך לקדם את זה, כי באמת יש אנשים ויש ארגונים כמובן שמאוד מכבדים ויודעים שזה עובד ומשתמשים בזה, אבל כמו שאמרת, עדיין המקצוע של גרפולוג הוא נמצא במחלקת האחר, המקצועות כן, האחרים, משהו. איך? אז תדעי למשל בספרייה של הקונגרס בארצות הברית, שנים זה היה תחת האוקולט, כן, מיסטי. עד שכל מיני גרפולוגים אמריקאים התארגנו, וזה עבר ל-psychological sciences, שזה הרבה יותר נכון שם. אבל עד היום יש כל מיני אנשים כן. ששולחים.
יש נכון, מודעות, שלח $7 ותקבל חוות דעת על החתימה שלך, למשל, כן. כן, זה דברים כן, לא טובים. כן. טוב, אז רציתי קצת לדבר על זה, על האגודה ועל הגישה המדעית הזאת, ואם כבר דיברנו על אביך שייסד את האגודה ורצה לתת פוש לכל היחס המדעי בתחום, אמ, אנחנו יודעים שהוא עבד במוסד או עם המוסד, תגידי את, ואת הצטרפת אליו, כל זה היה בשנות ה-60 אני מבינה? לא, בשנות לא? ה-70 וה-80. ה-70 וה-80. זאת אומרת, הגיעו אלינו אנשים מהמוסד, כן. מהמם. והיינו צריכים לזהות מכתב היד מהם נקודות התורפה שלהם, כי הם היו בתוך, האנשים שנתפסו היו תחת חקירה, וכתב היד הראה מהם נקודות התורפה, וזה עזר להם בחקירה. אז זה היה אהה. משהו עכשיו, בשנות ה-60 הוא כבר היה חלק מהמוסד, ובין השאר הוא ראה את כתבי היד של אלי כהן, ואז הוא נתן אישור שהוא באמת מתאים להיות מרגל. או, אז זה נושא מאוד מעניין, ואני שולחת את הצופים שלנו לראות סדרה שהשתתפת בה, ושם דיברת גם על אביך וגם על העבודה שלך, וככה אני מבינה שקצת נחתך, דיברת בקצרה מאוד על הכתב בעצם של אלי, והבנתי שגם בדקתם את הכתבים של האנשים שהיו מועמדים לעבוד במוסד, נכון? לא רק אלה שתפסו. כן, גם, נכון. כן, גם. כן, כן, עכשיו, התוכנית נקראת, למי שמתעניין, סוכן 566. ככה זה נכון. נקרא ביוטיוב. יש סוכן, האמת לוחם, לוחם 566, בדקתי. כן? לא סוכן? הם קראו לזה סליחה. לוחם, לוחם, אוקיי, כן. אוקיי. טוב שאת אומרת לי, אוקיי. כן, אז מיכל מופיעה, נדמה לי, בסדרה הזאת בחלק השני. יש לא, שלושה, גם בראשון. גם בראשון? כן. אוקיי, אז בראשון חפשו. אז בעצם כשאנחנו נגענו בנושא הזה של מוסד, במקום לשאול שאלות ספציפיות, אני אתן לך לספר מה שמותר ומה שאת יכולה ורוצה לספר שיעניין את רוב האנשים בישראל, אני חושבת, על הנושא הזה. איך עבדת, על מה עבדתם, מה היה שם. אוקיי. מה שקרה שאיתן אורן עשה תוכנית על אלי כהן, הכל היה מוכן, ואז הוא אמר, יש לי כתב יד שלו, אני אלך לגרפולוג, נראה מה הוא יגיד. כמשהו כזה, פינה כזו קטנה, לא משמעותית. הוא מגיע לאבי, מראה לו את כתב היד, ואבי מסתכל על כתב היד ואומר, אתה יודע מה, זה יכול להיות אפילו מרגל. אז איתן אורן אומר, אתה מזהה אותו? הוא אומר, לא. הוא אומר, זה אלי כהן. עכשיו, כמה שאבא שלי היה יקה, הוא בעצם היה מרוקאי במזג ובטמפרמנט, בתשוקה, שם מזג, ואז הוא דפק על השולחן ואמר, אתה לא יודע מה אתה עושה לי. אמרתי, מה אני עושה לך? אני בזמנו ראיתי את כתב היד של אלי כהן, אני נתתי אישור שהוא באמת מתאים להיות מרגל, אבל לימים ראיתי כתב יד חדש שלו, מכתב שהוא כתב לנדיה, אשתו, ושם ראיתי שהוא נמצא במצב לא טוב, שהוא בריאותית הידרדר, ואני הצעתי לו, הצעתי להם, למפעיל שלו, להחזיר אותו. והם לא שמעו לי סליחה, מיכל, באיזה שנה זה היה? בשנות להחזיר. ה-80, בשנות ה-80 כשהוא הגיע אליה. ואז
זה הפך, הקטע הזה של אבי הפך למשהו הרבה יותר דרמטי בזה. לימים הגיעו לפני 5 שנים אליי, שוב אנשים בטלוויזיה שרצו לעשות תוכנית על אלי כהן, ואז היה לי את הזכות לראות את כל המגוון של כתבי היד, כי אז בפעם הראשונה שהם הגיעו להביא לא ראיתי, פה הם הביאו לי צילומים של הכל, מ-57 עד 64. מה שמותר אנחנו נראה בתוכנית שלנו. אני יכולה להראות ממש, כי זה יעניין גרפולוגים, כן. בדיוק יכולתי לשים את האצבע איפה אבי טען שהוא מרגיש פחות טוב. ממש רואים את זה בכתב היד. לפני שאת עומדת להגיד את זה, סתם ניחוש שלי, האם זה לא היה אותו המכתב שהראיתם בסרט הדוקומנטרי, שהוא כתב משהו ב, ב, בלועזית שם, הוא כתב בצרפתית, נכון? בצרפתית? הוא כתב בצרפתית, כי הסתכלתי ואמרתי, מה? זה אלי כהן? כן, כן, זה אחר. אני יכולה עכשיו להראות לך את כן, ההבדלים. בטח, מעניין. זה כשהוא במצב נהדר, אוקיי. וזה כשהוא הידרדר. אבל עדיין המקרו והארגון כן, והמבנה עדיין, יש הוא עדיין, שומר. אבל זה, זה אחר, נכון. אוקיי? את יכולה להדגיש, כי לא רואים עכשיו אה, בטשטוש כזה, מה בדיוק הטריד אותך שם שראית את הבעייתיות? אם בכתב יד הישן יותר, החיובי, התנועה זורמת, והכתב הוא גדול, ואזור אמצעי מלא, אפילו בעצם את שלושת האזורים רואים, יש כאן לחץ, יש כאן מוטיבציה להתבטא, מבחינה גרפולוגית הוא במצב מצוין. הכתב הפחות טוב הוא פתאום התכווץ, הכתב קטן, אזור אמצעי לא עקבי, יש קווי כיסוי, יש פתאום זיוות במקומות שאנחנו לא מצפים. התנועה היא מעוכבת ומבוקרת, הוא לא זורם, זה לחוץ. פשוט, הוא לחוץ. לחוץ. כנראה שלא נדע מה היה, ואז איך זה המשיך כשאבא שלך אמר שיש פה בעיה? הם לא הקשיבו לו, וקרה מה שקרה, כן, תפסו היי, אותו. המפעיל שלו היה יותר מדי אמביציוזי, שהוא ימשיך, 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 הבנתי. ולאלי לא היה את האומץ להגיד עד פה שלום. הוא המשיך להקליט, והוא גם קצת היה פחות מרוכז, כן. פחות בכושר, וכך תפסו אותו. אז בעצם אבא שלך היה יכול להציל אותו, אם היו מקשיבים לו. נכון, חד נכון, משמעית. לגמרי. כן.